מתי התנרמל פה, אם אנחנו כבר בענייני נורמליזציה, מתי התנרמל שקפה לאטה, קפה רגיל, ב-20 שקלים, זה כבר סבבה, מתי התנרמל פה? טוב, אסף אבלין, שלום לך. שלום וברכה, מה צריך נשמע? צריך לומר, איש עסקים, ובעבר בעל עסקי מזון, בעבר היה לך גם עסקי מזון, וגם אתה חבר טוב, ומנש אמיתי, דרך אגב, מי שבמקרה לא יודע. אסף, במקום שאני מתחבט את עצמי לדעת, תגיד רגע, היו לך בתי קפה בעבר, 20 שקלים לקפה? בחיית? תשמע, נכון שזה מה שנקרא מחיר גבוה, אבל תראה, בסוף זה לא נגמר במחיר הקפה. כשאתה מחשב עכשיו חלב 200 מיליליטר וקוט פלסטיק ואחד פעמי גם עלה, כן, בואו נזכור את זה. אוקיי. ומנת אספרסוב כאלה. אז ברור שכל אחד עושה חשבון מגיע ל-2.5 שקלים של עלות. נכון. אבל בסופו של דבר אתה צריך להכניס אבל לתוך הדבר הזה נתונים נוספים של כל מה שקורה לעלויות שכר דירה ועלויות דמי ניהול וארנונה ומשכורות ופנסיות חובה ועוד, אתה יודע, עוד כל הוצאות הביטוח והאגרות ובירוקרטיות. עכשיו, בסוף האחוזי רווחיות של עסק כזה עומדים במקרה הממוצע על 8-10 אחוזים. אם אתה סופרמן, אתה אם אתה מחזיר בית קפה, אתה תרוויח מזה 8-10 אחוזים? 8-10, 12 אחוזים, זה המספרים. אוקיי. עכשיו, בסוף, אז אותו כוס קפה שעולה, בוא, 20 שקל זה גבוה, כן? קודם כל, אני מסכים עם זה. 20 שקל ללאטה, מה זה לאטה דרך אגב? לאטה, זה הפוך כזה, בוא. אפנו על הלאטה ועל הביטויים האלה, זה. נכון. כוס קפה, 20 שקל. אני אגיד לך מה, אני לא מגיע לפוזיציה כאמור, אני כבר לא בעולם המזון, ולכן אני יכול לדבר פתוח. אני אומר, תראה, המחיר של 20 שקלים לכוס קפה זה גבוה, אוקיי? בסופו של דבר, אם אתה מגלם, בוא נגיד, את כל הוצאות העסק, ארנונה, מלצרים, פנסיות, בירוקרטיה, כל הדברים האלה, כמה עולה לעסק, כמה עולה לו כוס קפה? אז אני אומר, אם הוא מרוויח, עכשיו, אם הוא מרוויח 12% מלמעלה, אז הוא מרוויח, אם אתה מדבר על 15 שקלים, או 12, או 15 שקלים, אתה מדבר על 2.5 שקלים שהוא מרוויח במקרה טוב על כוס קפה אחת. וזה לא, אתה יודע, זה לא הרבה. עזוב שגם יש מוצרים שמרוויחים, אתה יודע, מרוויחים יותר. אז הקפה אוהבים להתאפס עליו, כי הוא המחיר, מה שנקרא, הוא המצרך שהכי קל לתמחר אותו. כן, כי אנחנו עושים, אתה יודע, אנחנו עושים בבית, גם יש היום לכולם את המכונות. ואז אתה אומר, רגע, מה שאני עושה בבית, בקפסולה, עולה לי 2.5-5 שקלים. לוקחים לי כפול 4 בבית קפה. נכון. שוב, העלויות הנלוות האלה זה עלויות שהן מאוד מאוד גבוהות. אני לא רוצה להשמיץ את בתי הקפה ואת העובדים, באמת עובדים מאוד מאוד קשה בשביל הפרנסה שלהם. מי שמנהל עסק של מזון זה עבודה מבוקר עד לילה, תקן אותי. עבודת פרך, ואנחנו בעד שירוויחו. איפה המדינה יכולה להקל? במה המדינה יכולה קצת לעזור? זה נקודה מהותית, כי באמת חושב שכל עסק היום שצריך להוציא, לחדש כל שנה רישיון עסק, ואגרות, ושילוט, ורישוי, כיבוי יש קצת, אתה יודע, זה בטיחות וכאלה, אבל גם אפשר להקל שם המון, יש המון המון הוצאות שבעלי עסקים צריכים לשלם, ועזוב אפילו את העלויות, כמו את הבירוקרטיות המשוגעות האלה של ללכת, לך ושוב, אתה יודע, מול הרשויות בלהביא רישיון עסק, אני לא יודע בכלל על רישיון יצרן, או על דברים כאלה שבכלל, אתה חודשיים, שלושה בשנה אתה מעביר רק לאשרר מחדש את הרישיון העסק שכבר קיים לך. גם הדלק, לנסוע למשרדים גם עלה. חגיגה. יפה. טוב, זה... יפה, והאם זה שליחה. אני עדיין חושב שיש מקומות מסוימים. קודם כל, אני לא רוצה, אני רוצה לצאת חוצץ. אני עדיין חושב, כמו שכמוך, דרך אגב, שקפה ב-20 שקלים זה הרבה מאוד. בכלל, צריך לומר שבקונספט של בתי קפה, אני יותר בענייני בשר, אבל בכלל קונספט של בית קפה, אתה אומר, אני עושה פסטה בבית, יוצא לי כך, אם קניתי את השקית פסטה ב-2.5 שקל,
והפסטה בזה, אני משלם עליה 55 שקלים. 50 אתה חמוד, יותר. לא, לפסטה רגילה כזאת, פנה או אביס לגריל, איך זה נקרא? נכון. שזה בכלל תאום. שוזילי. אבל תשמע, אני יכול להגיד לך שבדבר הזה, בסוף, זה שוק חופשי. ואם הצרכנים יבינו שיש להם כוח, שהם יכולים להביע את המחאה, אתה יודע, הקטנה שלהם, בזה שהם לא יבואו לקנות את פירותו אחד שמוכר להם פסטה ב-70 שקל, או כוס כפול ב-70 שקל, אז אתה תראה שבסופו של דבר, הברירה של בעל העסק, תהיה מאוד פשוטה. או שהוא מוריד מחיר, או שהוא סוגר. עכשיו, זה מאוד פשוט. זה כלכלה, אתה יודע, חוק בסיסי בכלכלה. יפה, אבלין, וורט יפה. תשאר איתי רגע, תראה גם את הציוץ הבא שראינו, פוסט שראינו בפייסבוק, לדעתי, בסטטוסים מצייצים. תראו אתם, תראו. זה מישהו העלה את זה מתוך וולט. ירקות חתוכים, בסדר? ירקות חתוכים. אבלין, אתה רואה את זה? אני רואה. מלפפון, כן. גמבה, עגבניות, שרי וגזר, בוגש עם תחינה, 28 שקלים. עכשיו, רגע. בוא נדבר קודם על הצלחת. וואלה, זה צלחת שאני עושה לארוחת ערב עם קצת יותר... קצת יותר שדרוגים. אבל באמת, אתה יודע, זה נראה כל כך פשוט, כל כך זול, כל כך... וגם לא כזה מחמיא. איך מגיעים ל-28 שקלים על גמבה? תתה, איך 28 שקלים למלפפון? זה עוד יותר גרוע מזה, כי אתה מבין שפה הם שמו לך את זה בצלחת יפה, עם כלי יפה לתחינה. אתה מבין שאתה מקבל את זה בצלחת פלסטיק מעפנה, עם איזה משהו, מיכל פלסטיק לתחינה, וסקית חד פעמית. זה הרי, עם 28 שקל אני עושה שבת שלמה של ירקות. מה זה הדבר הזה, כאילו? אבלין, אני אדרוש ממך הסברים פה על הצלחת הזאת, בכל זאת. אני אגיד לך מה, זו שאלה מעניינת. היום קודם כל אנחנו בשנת שמיטה, אז יכול להיות שגם עוד המחירים של הירקות, אתה יודע, קיבלו פה עוד איזה בוסט לנמעלה. יש נטייה כזאת. כן, אתה פרטיצ'ב של בעלי עסקים, אתה מלמד זכות, אתה קסם, כן, נו. תשמע, אבל בסוף, זה באמת גם תלוי בעונה וכאלה, אבל אי אפשר להצדיק איזה... אם אתה כבר מצדיק... אי אפשר. אם אתה כבר מצדיק... אי אפשר להצדיק. אם אתה כבר... אתה יודע כמה לא לחתוך את הירקות, זה כל כך הרבה כוח אדם. אז אני מדבר, אי אפשר להצדיק את זה. אם אתה כבר מגיש משהו ואתה גובה עליו כסף, אז קודם כל תשקיע בנראות של הדבר הזה, ותשקיע בחוויה של הבן אדם. כי אני על כזה דבר לא הייתי משלם בגלל החוויה, אז מי מחיר? כלומר, אגב, בסלט ממוצע, כנראה יש פחות ירקות ממה שיש פה. וגובים עליו 40 שקלים. אבלין, כיף גדול שהצטרפת. תודה, יקירי. תודה לכם, תודה.